אהלן, שוב אני. טוב, אנחנו בשאלה מספר 6. פה שוב יש לנו שני משתנים. אני אעזור לך פה בקישור בין השאלה לבין המשתנים. אז זה הולך ככה. אני מסמן ב-Y את המשכורת של מלצר ותיק. וב-X אני אסמן את המשכורת של מלצר חדש. אז כשאומרים לנו שהיחס בין שכרו של מלצר ותיק לשכרו של מלצר מתלמד הוא 14 חלקי 9, מתכוונים ש-Y חלקי X זה 14 חלקי 9. זאת אומרת, כן, יכול להיות ש-Y הוא 1400 ו-X הוא 900, או אני לא יודע מה, דברים דומים. 14,000 ו-9,000 ועוד כל מיני כאלה, שכשמצמצמים אותם מקבלים 14 חלקי 9. עכשיו אומרים לנו שמאיה היא מלצרית ותיקה ורון הוא מלצר מתלמד, והם עבדו אותו דבר, אותם שעות ואותו דבר, והמשכורת של מאיה הייתה גבוהה ב-800 שקלים ממשכורתו של רון. בעצם מה שהם אומרים, שהמשכורת, זאת אומרת היחס בין המשכורת של מאיה למשכורת של רון, הוא 14 חלקי 9, כמו שאמרו לנו במשפט הראשון. אבל במשפט השני אמרו לנו ש-Y הוא שווה ל-X ועוד 800. זאת אומרת, הוא גדול ב-800 שקל. המשכורת של מאיה, הוותיקה, גדולה ב-800 שקל ממשכורתו של רון, שהוא חדש. אוקיי, אז מה שאתה רואה פה, יש לך שתי משוואות בשני נעלמים. אני לא אפתור לך אותם, אבל אתה מוזמן לנסות ולפתור. זהו, יש לך פה שתי משוואות, שתי נעלמים. תפתור באחת השיטות, או בשיטת ההצבה, או בשיטת, איך קוראים לזה, השוואת מקדמים. זהו, שיהיה בהצלחה, אני מקווה שעזרתי. יאללה, ערב טוב, ביי.